הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם, בזוהר חדש בראשית, עמודים נ"ח עד ס"ך, שור מספר 20. אנחנו נמצאים בעוד קמ"ב. מאמר יהי מאורות ברקיע השמיים. יהי מאורות ברקיע השמיים, מאורות כתיב חסר. להכללה חיביה בישה דעתי לזוהמה ועביד פירודה. זה לא משמש שימשה בסיירה. מאורות לבטין ועל דע הגרים דהתלת יערה, דכתיב ארורה האדמה בעבוריך. ובגין כך מאורות כתיב. עוד קמ"ב הסולם. יהי מאורות ברקיע השמיים. מאורות כתוב חסר וב, שמשמעותו לשון כללה. הוא בא לרבות ולכלול את הנחש הרע שניתנה לו אחיזה בקדושה. שהטיל זוהמה ועשה פירוד הנחש שלא ישמש השמש בלבנה. דהיינו זירן פין בנוקווה. מאורות, פירושו מאירה. כשכתוב בלי וב, כתוב מאורות. אבל בלי וב זה נראה כמו מאירה. מאירה זה כללה. ועל כן גרם בהסתה שלו לחטא צדת שנתקללה הארץ, נתקללה עם קוף, לשון כללה. מכאן ראינו את זה שכתוב, ארורה האדמה באה עבורך. משום זה כתוב מאורות בלי וב. עוד קוף מהם גימל. עוד קוף מהם גימל. יאי מאורות דה סיירה ברקיע השמיים דה שימשה. ותרוויו בכללה אחד על הזדווגה לענרה על מין לאלה ותתה. משמע דכתיב על הארץ ולא כתיב בארץ. דמשמע לאלה ותתה חושבן דחולה בסיירה הוא. אי מאורות היינו הלבנה, שהיא המלכות ברקיע השמיים או השמש. סליחה, לא ככה. אי מאורות. היינו, הלבנה שהיא המלכות ברקיע השמיים. הלבנה שהיא המלכות, ברקיע השמיים או השמש. שהוא זיר אנפין, ושניהם כללם, כללם הכתוב בכלל אחד. שנאמר, יהי מאורות, בלשון רבים, ברקיע השמיים. שיזדווגו ויאירו העולמות למעלה ולמטה. לשם כך עשו אותם בשמיים. זה משמע שכתוב על הארץ. זאת אומרת שיאירו גם למטה. ולא כתוב בארץ, שזה משמע למעלה או למטה. כי חשבון הכל הוא בלבנה. פרש בעל הסולם. זיר אנפין, עיקרו הוא מחזהו למעלה. ושם הוא בבחינת חסדים המכוסים מחוכמה. חוץ מבשעת הזיווג עם המלכות. שאז הוא כן ממשיך חוכמה. מדוע הוא צריך חוכמה? הרי עיקרו הוא חסדים, אלא שצריך לתת את החוכמה בשביל המלכות. והיא לא יכולה לקבל ישירות מהעליון אלא דרכו. והיות ולוקח גם בשבילה. אז יראה בין מרוויח. אז הערת חוכמה בשבילה. אגב כך גם הוא מקבל. זה שכתוב להזדווגה להנהר העלמין לאלו לתתה. שאף על פי שהזיווג הוא כדי שזיר אנפין, שהוא עולם העליון השפיע על המלכות של עולם התחתון. עם כל זה, גם זיר אנפין עצמו, שהוא למעלה, גם כן מאיר ביותר מכוח הזיווג. כמובן, שמי שמושך את ההערה הזאת, זו המלכות, והיא ודאי זוכה לזה.
כי היא גרמה לזה. וזה שכתוב לנער העלמין לילה ותתה. דהיינו בעולם העליון שהוא זירנפין, ובעולם התחתון שהיא מלכות. שהוא מלכות. עולם. משמע דכתיב על הארץ ולא כתיב בארץ. שהיא מערת הזיווג לא הייתה מגיעה, אלא רק למלכות, למלכות בלבד, היה צריך לומר, היא מאורות ברקיע השמיים, להאיר בארץ, שאמרנו שנקראת ארץ, ולמה כתוב על הארץ? לרמז שגם העולם העליון שהוא על הארץ, מקבל גם כן מערת הזיווג, כנ"ל. הרי זה צריך לעבור דרכו, מה... כל אור בא מאינסוף, ואם האור בא מאינסוף, אז ודאי שגם העליון מקבל. והוא משום, אבל זה יכול היה לעבור בהערה עוברת, אבל פה הוא אומר שזה לא הערה עוברת, אלא זה הערה שאומר שזה יראה על פי נושא עליה זיווג, ולכן גם הוא זוכה בה. והוא משום דחוש בן דחולה בסייר, חשבון פירושו הערת חוכמה. והיא מאירה רק בלבנה בלבד, כי היא מושכת חוכמה, אבל זה יראה על פי נו מאיר, בטבעו באופן רגיל, אלא רק בחסדים מכוסים מהערת חוכמה. חסדים מכוסים שאין בהם הערת חוכמה שמגלה את החסדים. ועל כן בית הזיווג, בסיבת המלכות, מאיר בחוכמה גם הוא. ונמצא, גם זירנפין מקבל מהערת הזיווג. אז מה אמר לנו פה? אומר שכשכתוב עם מאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ, משמע מכך שכתוב על הארץ, שגם הוא מאיר וגם, וגם זירנפין מאיר וגם מלכות מאירה לשניהם יש הערת חוכמה במצב הזה של הזיווג. עוד קוף מהם דלת. עוד קוף מהם דלת. רבי שמעון אמר, גימטריות וחושבן תקופות ועיבורין, כולה וברזה דסיירה דאלה אלה לאו יהיו. אמר לרבי אלעזר, ולה כמה חושבנין כאב דחבריה. אמר ללאו אחי, אלה חושבנה קיימה בסיירה ומתאמה ניהול ברנש למין דאלה אלה. אמר לה, והכתיב, והיו לאותות ולמועדים, אמר לה, לאותות כתיב חסר. אמר לה, והכתיב, והיו, אמר לה, אביאן, דחולו דיהון בה. כי הסקופה דה, דהתמליה מכולה, אבל חושבנה דחולה, בשיאה ראו. רבי שמעון אמר, אז הוא מביא ראיה לדברה, מדברי רבי שמעון. מה הוא אמר? גימטריות וחושבן תקופות ועיבורים. איך מחשבים תקופה ועיבור של חודש? דהיינו שנה מעוברת. וסוד המוחין זה מספר וחשבון שהם המדרגות הערת החוכמה. כי חשבון זה מלכות. ומלכות, מבחינת הערת חוכמה. והכל הוא בסוד הלבנה שהיא מלכות. כי למעלה בזעיר אנפין, אין שם הערת חוכמה. אמר לו רבי אלעזר, ולא שלמעלה ממלכות אין הערת חוכמה, הרי כמה חשבונות עושים החברים, וכי כל אלו רק במלכות בלבד. הוא שואל, האם כל החשבונות שעושים זה רק מלכות? אין הערה של זירנפין, של זיווגים שלו, משהו עולה ליסוד ולאבבימה וכן הלאה? אמר לו, אינו כן, לא, זה לא כך. יש חשבון, אינו כן, אומר לה, חשבון של סוד הערת חוכמה נמצא בלבנה שהיא מלכות בלבדה. זה לא חשבונות בזעיר אנפין. ומשם נכנס האדם לדעת למעלה ממנו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדעת גם מה למעלה מהמלכות, אבל דרך הלבנה, הכל מצד המלכות. כי בית הזיווג מראה חוכמה מן המלכות, גם בזעיר אנפין כנ"ל. אמר לו, והרי כתוב, והיו, בלשון רבים, והיו לאותות ומועדים, שאם זה לשון רבים, אז זה כנראה כולל גם את הזעיר אנפין. אמר לו, לאותות כתוב בלי וו, כתוב חסר וו. לאורות שהוא לשון יחיד. אז למה את בכלל אומר לאותות? תכתוב לאות, שהיא נכתבה. הוא אומר, זה סובב רק הלבנה.
אמר לו, אוקיי, במילה מאורות הבנתי, אבל כתוב, והיו, היה צריך להיות כתוב והיה, איך את זה נפרש בלשון יחיד? והיו זה לשון רבים. אמר לו, והיו, אינו סובב על השמש והירח. אתה חושב שזה מדבר על השמש והירח? אלא על הוויות המוחין. אומר, המוחין היו. לא השמש והלבנה, היו לאותות ומועדים. פירושו שכל הוויות, כולם של המוחין יהיו בה בלבנה. כי הגלה זו המלאה מכל. אבל חשבון הכל, דהיינו, הערת חוכמה בלבנה, בלבדה. אז אנחנו רואים, כמו שרואים במועדים של עם ישראל, שכל המועדים הם נמצאים דווקא בלבנה. דרכה אנחנו רואים את המועדים. אמנם אנחנו מכוונים אותה שיהיה גם על פי עונות השנה, ולכן מעברים את השנה, ויוצא לנו למשל בחודש האביב, תמיד בתקופת האביב. אבל הכל לפי חשבון הלבנה. בעצם, לפי התלמוד 10 ספירות, זה קל להבין את זה. מכיוון שכל הזיווגים נעשים על המסך. ורק על המלכות יש את המסך. אין מסך אם לא על המלכות. ומה זה החשבון? החשבון זה מסוג מחשבה. המחשבה יש כאשר יש מי שפועל אותה. צריך כלי לפעול אותה. רק המלכות יכולה לפעול מחשבה. ולכן החשבון נמצא תמיד במלכות, שהיא הלבנה. ולא במשפיע. במשפיע צריך לראות אותו כשלם. ורק המקבל יש בו חשבון. כי חשבון זה עניין של חלוקה. חלוקה והכללה נוספת. אז איפה שיש חלוקה, יש חשבון. אפשר לעשות חשבון. איפה שיש חלוקה, אפשר לעשות חשבון. לכן רק בלבנה אפשר לעשות חשבון. תוף ממהי. עוד קוף ממה, תחה זה נקודה אחת השירות המתאמה למימנה. דאמה דלגו מהו נקודה, לית ידע ולית יעיב למימנה. ואית נקודה לאלה, סתים ולית גליה כלל ולית ידע ומתאמן שירותה למימנה. כל סתים ועמיקה, חינם מהית נקודה לתתה דית גליה. ומתאמן הוא שירותה לכל חושבנה או לכל מניעה. בורא, נקודה אחת, שהיא עריכן בין, שהיא התחלה למנות משם, ששורש לגילוי מוכין דמניין וחשבון, ועל כן נקרא עריכן בין ראשית. כמה שמלפנים מאותה נקודה עדיין, מה שלמעלה מעריכן בין שהוא רשע, זה לא התיידע, שהוא עתיקה קדישה, לא נודע ולא ניתן להימנות. ויש נקודה שנייה, שהיא למעלה שהיא בינה. הסתומה ולא נגלה כלל ולא נודע, תהיינו גר דיבינה מלובשת באבבים העילאים. ומשם, מזה דיבינה, המלובשת בייסות, הוא ההתחלה למנות כל סתום ועמוק. איפה החשבון מתחיל? מאיפה שמתחיל להיות חיסרון להארת חוכמה. בפרצופים המלבישים את עריכן פין, הראשון שיש לו חיסרון להארת חוכמה, זה מדרגת יסוד. ולכן ביסוד מתגלה חוכמה כדי להשפיע על המלכות. ויש גם כן נקודה למטה שהיא מלכות, שהיא מתגלית בחוכמה ומשום ומשם, היא התחלה לכל חשבון ולכל מניין. כי בה, במלכות, מתגלים כל המורכין דהרת חוכמה. מפרש, בעל הסולם. כי עריכן פין הוא שורש לחוכמה. דהיינו חוכמה סתימה שבו. אבל נסתם, ואינו מאיר אלא במקומו עצמו ולא למטה. מפת המסך
שאי אפשר להעיר את החוכמה הזאת, כי זו חוכמה עליונה מדי עבור התחתונים. ולכן הם לא יכולים לקבל הערה מהאור הגדול הזה. תארה הזאת, היא יורדת למטה רק דרך שערות דקנה, ואינה יכולה להתקבל כפי שמופיע בראש דרך חנפין. בשביל מה היא מופיעה שם אם כך? כי היא שורש. מהשורש הזה, אחרי שעושים עליו זיווג דהקאה ומיעוט, אז אפשר לקבל אותו למטה. אז לכן שם זה לא החשבון. ויסוד, שהוא סוד זדה בינה, עולים לראש ערך חנפין, ומקבלים ממוח הסתימה. אבל גם בהם, כמו בזדה בינה, אין החוכמה מתגלה לצורך עצמם, אלא כדי להשפיע על המלכות. למה לא תאמר לזיר אנפין? הרי זיר אנפין הוא מתחת ליסוד. כי זיר אנפין, טבעו הוא חסדים מחוסים. ומלכות היא זו שמבקשת את החוכמה, היא הלבנה. ולכן רק במלכות הוא מקום גילוי החוכמה. אז פה הוא ירחיב לנו את היריעה, לא רק שלזיר אנפין יש חוכמה, אלא גם ליסוד. שהיא מדרגת זד בינה, כי בינה הרי, בינה היא הנקבה של חוכמה, וממנה באה החוכמה. ומרחיב לנו פה את הידיעה, שהחוכמה שניתנת היא דרך זד בינה, שזד בינה, ממנה באה האפשרות לקבל את למד ב' נתיבות החוכמה, שזה נקרא חוכמה שניתנת דרך זד בינה. אם החוכמה הייתה ניתנת גרד בינה, אז היינו צריכים לקבל אותה בצורה של גרדי חוכמה, והיות ואי אפשר לקבל גרדי חוכמה, כי זה גרם לשבירה. לכן, אנחנו מקבלים דרך זדה בינה. עוד קוף ממבב. עוד קוף ממבב. ועל דרך הוואתה לכל תקופות וגימטריאות. עיבורין זמנין חגי ושבתי, וישראל דדבקו בה בקוד שבריחו, עבדין חושבנה לסיירה, ואינון דבקין בה. וסלקין לה לאל הדכתיב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם וגומר. ועל כן כאן במלכות הוא המקום לכל התקופות והגימטריות, הוא חוזר למסקנה שאמר בהתחלה. וזמנים וחגים ושבתות, שכל אלו סוד מוכין דהרת חוכמה. שאינם מתגלים, אלא במלכות. כאן נזכר לאל. וישראל הדבקים בקדוש ברוך הוא, עושים חשבון ללבנה, שהיא המלכות. דהיינו שממשיכים חוכמה מן המלכות. שהיא סוד האמונה. והם דבקים בה, ומעלים אותה למעלה. שכתוב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אם ככה חשבון, הוא חשבון אמוני. ולא חשבון של האור, אלא חשבון של האמונה, של התחתון, ממטה למעלה. זה החשבון שצריך לעשות. לא כמה אני אקבל שזה חשבון השמש, אלא כמה אני אשפיע. בעצם הדיון פה הוא דיון על תבנית מחשבה כללית. האם יש פה פרדיגמה, תבנית מחשבה שלילית או חיובית? אומר שתבנית המחשבה של אומות העולם היא שלילית, כי דרך מה חושבים, מה אני אקבל מזה? ותבנית המחשבה של המלכות, של הלבנה, או איזה אמונה אני יכולה להשיג מזה. לכן הלבנה שהיא מבחינת חידוש, חודש מלשון חידוש, ואמונה היא הדבר המחודש, כי מה שמקבלים זה מצד המדע, אני רוצה ונותנים לי. אז החשבון הוא תמיד במלכות, זה נכון, אבל דווקא בלבנה, שהיא נקראת לבנה, מכיוון שאנחנו רוצים לראות בה את צד האמונה, צד החסד, שהוא מבחינת הלובן העליון. ירח זה מלשון ריח, זה הערת חוכמה. בה מופיע הערת חוכמה, אבל דווקא מטעם זה שהיא לבנה, שהיא פועלת באמונה.
שאלות חזרה. אני יודע שלא סיימנו את העמוד הזה, אבל כאן מתחיל מאמר חדש, שהוא מאמר ארוך, 10 ספירות בלימה, שאנחנו נתחיל אותו בעזרת השם בשיעור הבא. שאלה ראשונה. מדוע נתקללה הארץ? שאלה שנייה, מאחר למדנו שגם בזירנפין ישנה הערה ולא רק במלכות. שאלה הבאה. מדוע היה לרבי אלעזר הווה אמינא לחשוב שהחשבונות עושים גם בשמש ולא רק בלבנה? ומה התשובות לשאלותיו? מהו המובן הנפשי בעבודת השם? שכל התקופות והגימטריות ועיבורים וזמנים וחגים ושבתות הם מצד הלבנה. עד כאן היום, תודה.